ג'קסון עם אלואה הוא קברו, תכף נראה שם אם זה קאודי ואגבונו. נזכיר פרנק ג'קסון הורחק אחרי שקיבל גם בלתי ספורטיבית במחצית הראשונה. עכשיו דקולו 2 נקודות, 0 מ-3 מהשדה לננדו דקולו, 4 עיבודי כדור. אלואה הוא קברו איכשהו משתחרר לשתיים הללו, אבל הכל נראה די מאולתר בהתקפה של פרטיזן, של וילרבן, סליחה. בלי שטף, זה על טעויות הגנתיות. מסתכל על החמישה של פרטיזן והם משחקים עכשיו בעמדות לא עמדות. משחקים, יש לי שחקנים שפתחו בתל אביב בשבוע. לא, אבל יש להם פה, כולם פורורדים וקופרביצה. אבל פוניטקה פתח בתל אביב בשבוע שעבר ופנתר פתח. ריבאונד מוציא את זה לאדווין ג'קסון. וקאודי חזרה עם דקולו. פוניטקה עליו. אגבונו מגיע לחסימה. קאודי בפינה. פנימה לאגבונו, בוא נראה אותה בפוסט-אפ על קופרביצה. אגבונו מגיע לסל ומניח עוד 2. ז'ליקו עם היד תנועת ביטור. תגיד, לא אמרנו בסקאוטינג ריפורט שהוא שמאלי, שהוא הולך לכתף ימין, אתה נותן לו אמצע, וגם יש לך עבירות לתת, אז למה אתה לא מפוצץ? הוא יקבל את ההרצאה על 3 המוטיבים האלה. 6 נקודות לאגבונו. היתרון של פרטיזן יורד מ-30 ל-20. עכשיו זה קופרביצה פעם נוספת. פוניטקה. חוצה לננלי. היציאה הזאת בסוף שעון הזריקות. תיתן עוד 14 שניות. אדווין ג'קסון לבצע את העבירה. סוף אדווין ג'קסון עם הפלוס מינוס הכי גבוה. זאת בסוף שעון הזריקות. תיתן עוד 14 שניות. אדווין ג'קסון לבצע את העבירה. סוף אדווין ג'קסון עם הפלוס מינוס הכי גבוה על המגרש. השופטים מתלבטים האם יש פה מצב של זריקות או לא, התשובה היא לא. פוניטקה ננלי, קופרביצה עולה שם, ננלי 5 שניות על השעון, ננלי מרחוק וננלי קולר. משבר נגמר? אם היה משבר הוא נגמר. ננלי עם 14 נקודות, שלושה ראשונה שלו במשחק, השלישית בסך הכל של פרטיזן מ-15 ניסיונות. אגבונו. עכשיו דקולו. קח את קופרביצה פנימה, אבל קופרביצה חוסם אותו. 6 שניות נותרו להתקפה הזו. ודקולו מקבל מז'ליקו את הטיפול הז'ליקוי כזה. לפי השפה שלו, בטח. את העבירה. דקולו. עבירה של ננלי על קאודי. ודקולו ממשיך שם, מתחת לסל. לנבוח באוזנו של השופט. לוטר מוסר. שניים מכירים טוב טוב. חדשים ב... כן. אגבונו. עם דקולו. קח את זה לסל. חוצה לג'קסון, עוד ניסיון קצר שלו, דקולו על ריבאונד התקפה, מחפש על שדה ראשון ומוצא אותו עכשיו, ננדו דקולו. ז'ליקו בטירוף על הנוכחות של קופרביצה. נוכחות, אופה. דקולו מוצא את עצמו על הפרקט, ודוז'ר מוצא את עצמו חופשי, ודוז'ר עם זריקה שנסת, עוד ריבאונד דקולו. לא שקט דקולו, גם עכשיו ראיתי שהזהיר אותו השופט הטורקי מפלופינג. מאבד את זה עכשיו, עיבוד כדור חמישי שלו כבר, טריפונוביץ' יוצא קדימה וטריפונוביץ' מוריד את זה מצוין לפוניטקה. תגיד, טי.ג'יי פארקר, אתה לא רוצה להכניס את תנועה מהקרוב, אנחנו רוצים לראות אותו. נראה לי שזה הזמן. לא בעניינים, ועסוק לריב עם השופטים. משחק ליגה עוד 3 ימים, שבוע כפול בשבוע הבא.
רק בשבילנו, תן לנו משהו אחד. יש לו איזה כמה מסעדות באיסטנבול שהוא לא היה הרבה זמן, אתה יודע. משחק בפנר, בוא נזכיר. בוא נראה את פסק הזמן, נשמע אולי את פארקר. Okay, fellas, just trying to stay, okay? On 32, but let's be aggressive, okay? Let's try and get steals, okay? Let's be aggressive, okay? 32. I'm telling you to get big right here. You white earlier until we can switch. All right? Rondo, let's run one side. Next play, one side. John, CK, okay? Agreed. See? I think they're gonna switch that. Okay? So Nando's gonna come down. Nando, fake screen, okay? Edwin, just gonna move up. Edwin, look for this and then come back in the handoff. Okay? Handoff against Hidayah, okay? Alright? כל מיני גרסאות של מאמנים. יש מאמנים שהיו עכשיו מתפוצצים ואומרים מה, איך אתם... כלום, פארקר טקטי בלבד, 3-2 בהגנה, one side בהתקפה. לא יודע אם ב-25 כבר להתפוצץ, אתה רוצה להתפוצץ ב-10 ברבע שני שם כדי להעיר את האנשים, לא עשית את זה אז עכשיו עם ג'ו גבונו על משהו בהגנה 32, יותר טיפול, השאלה אם זה קוד לאיזה טיפול הגנתי או שזה קוד למעבר אזורי, ואז לא ראינו את הפסק וואן, הוא דיבר על one side, שם התרגיל, דיבר על הסקרין הזה, שהוא יבוא לחסימה מאוד, בוא נראה. קאודי ניסה לברוח שם, אותו עכשיו עבירה של טריפונוביץ' על דקולו. דקולו יורד, אבל מי שחוזר במקומו הוא פריס לי, אז אני לא בטוח. הרמז הובן. כן, אבל תקוותנו לנועם לא נראה שזה הולך לקרות, אולי 2 דקות בסוף, אבל לא בטוח שגם טי.ג'יי פארקר רוצה שהוא ישחק במשחק כזה. הנה לי, וקאודי, סוף שעון, קאודי מגיע לסל, מחטיא את זה, ריבאונד אצל אגבונו, נגיעה האחרונה, גם של אגבונו. עכשיו אגבונו יורד, חוזר ג'ופרי לוברן, אז אמרת שבוע שעבר 10 שחקנים, גם השבוע 10 שחקנים. פייל ונועם יעקב. כן. הנה נועם. עד 8 שניות, הצליח הפולני לצאת מזה, ננלי, לא מרים את הזריקה. איזה שחקן אחר הוא ננלי תחת ג'ליקו אוברדוביץ', זה פשוט לא להאמין. גם בפנר וגם כאן, הוא עושה מה שמבקשים ממנו, ולא דבר אחד יותר מזה. אתה יודע, אני סיפרתי את זה כבר, אני לא רוצה, אתה יודע, אבל אולי אנשים כבר לא זוכרים, וזה גם זמן לספר. הוא החליף את ריקי איקמן בפנר. אני ראיתי בסאמר ליג בווגאס את גרנדיני, גנרל מנג'ר, שאלתי אותו, ננלי שהיה באשדוד, כאילו... הוא הגאנר מאבלינו? לא נכנסתי יותר, אתה יודע... תשמע, ז'ליקו לא צריך קומבו גארד, הוא רוצה פרימיטר פלייר. יש לנו מספיק גארדים יוצרים, אתה יודע מה? ואחר כך הבנתי שהוא מאוד אוהב אותו, שהוא גבר והוא קשוח וזה. ואז הוא בא לתל אביב פה, אתה יודע, ובסגנון משחק שמכבי שיחקו, כשפעם דורסי לוקח אותו, ופעם ווילבקין, אז גם הוא, אתה יודע, התפתה ללכת למחוזות לא. ובא ז'ליקו ויחיה לו את הקריירה מחדש. פרסלי, קח את זה מרחוק על טריפונוביץ' עם הלוח, לא קולע. אנחנו רואים המון התקפות שמגיעות לסוף השעון. שפארקר התחיל לאמן את הקבוצה והרמנו גבה והבנו למה הוא מאמן את הקבוצה, אבל ראינו את הקבוצה מאוד מאומנת. 2 ראשונות היו טובות. מאומנים, רצים, עושים דברים, עזוב רגע אנרגיות וחיבור וחדר הלבשה ודברים שאנחנו פחות יודעים, ואפילו אליפות, נכון? כן. פתאום העסק רואה אותך, אתה רואה את זה ככה וזה מדכא אותך, ואתה בא כבר במחזור שני ושואל רגע יורוליג לאן? איתם. כן, ירידות, מקום 18, 17, אתה יודע. דיברנו על זה כבר, שאם אתה 3 שנים
או לא יודע, עושים איזשהו ממוצע, אתה צריך להגיע לאיזושהי רשת. אני יודע שדיברנו על זה, אבל אתה יודע, זה תחילת עונה ואנשים שומעים אותנו. וננלי עוד חטיפה. וקופרביצה יסיים עם הדן. כן, ננלי, ראית, כדרר למרכז, לפתוח לו את הזוויות כדי שהוא יוכל לרוץ, כדי למשוך את המגן. וילרבן עם 13 עיבודי כדור מול 7 אסיסטים. בצד השני יחס הפוך, 16 אסיסטים על 8 עיבודים. עכשיו סקוט, עוד חסימה של קופרביצה, פעם שנייה כבר שם בתוך הצבע. יש לו גודל. כן? פריס לי מנצל את ההירדמות הזו של טריפונוביץ' ומניח את שתי הנקודות הללו, וללי יש עכשיו 6, וגם מפריס לי ראינו ממנו רגעים יפים מאוד. בקאפ פוינט גארד ותו לא, בקאפ פוינט גארד. בקאפ פוינט גארד, משנה משחקים, משנה קצב. פנתר עם השתיים הללו באין מפריע אל הטבעת. השתנה מבחינת האחוזים, לא הרבה. 27 מ-37, זה 73% משתיים. ג'קסון, לובר מהפינה. נקודות ראשונות לג'ופרי לובר. לא יודע כמה זה ינחם אותו. זה מה שהוא עושה עכשיו עם השלושה הזו. שלושה רביעית של וילרבן מ-25 ניסיונות. עכשיו קופרביצה, מחטיא מתחת לסל. יוסף אפל הולך להיכנס. 2 דקות ו-40 שניות לסיום ב-27. ילד. בלי 95. בין 28 יוסף אפל, שחקן עם שחקן יורוליג לגיטימי לגמרי. הפעם של קופרביצה קודם לכן. לא, סליחה, זה דייר, אוקיי, סליחה, טעות שלי. זה נראה באמת מוזר. ג'קסון עם פריס לי. יוצא החוצה לג'קסון, לוברן מול סמייל לגיץ', מסתובב, עכשיו באים, אבל לא מצליח, הוא לא מצליח לסיים מתחת, לא מצליח להתרומם, הוא 0 מ-7 מ-2, נמוך על הקרקע יושב, אתה יודע, לא חזר לעצמו מהפציעות, אמרת שהשבוע לא משחק ליגה טוב. לא רואה טוב גם ביורוליג, שוב אבל אתה יודע, עבר פציעה קשה, לא ילד, גם הוא כבר לא ילד, וגם מייק סקוט. אוקיי, אז בואו כל הנתונים שראינו היום, ונגיד קבוצה מבוגרת מאוד וילרבן, שמתקשה הגנתית, מתקשה בירידה להגנה, כישרון מוגבל. בדיוק, היצירתיות בהתקפה מינימום, נוסעת לטורקיה עכשיו לשני משחקים, סיכוי גדול שבשבת 0-4. 0-4, כן, קלאסי כמו שאומרים. תראה, אתה מבין את ההבדל? אתה מבין את ההבדל? הוא ב-27 הפרש בשיגעון. זה מדבק, המחויבות. ואתה רואה פה את אוהדי וילרבן, עוזבים את האולם פחות מ2 דקות לסיום, במשחק הבית הראשון העונה ביורוליג של הצרפתים. זה... וגם הקבוצות החלשות ביורוליג, אוקיי, הקבוצות הפחות טובות נקרא לזה כך. תחרותיות במשחקים. הן צריכות להיות תחרותיות, בטח במשחקים. אלבה ברלין עכשיו מול בסקוניה, הערב היורוליג, 5 הפרש לספרדים. 4 דקות לסיום, אלבה הייתה בפיגור דו ספרתי, הצליחה לעבור. ראינו את ז'לגיריס שבוע שעבר בבולוניה, ז'לגיריס, אתה אומר, לא קבוצה גדולה, מנצחת בחוץ. טוב, שם יש מחויבות. אדווין ג'קסון, במהלך של 3. הוציא טריפונוביץ'. אברמוביץ',
הקהל הצועל ברקע שאתם שומעים זהו הקהל של פרטיזן בלגרד, שעוד יש לו ערב ארוך בליון. עכשיו ניסיון להכניס פנימה לסמיילגיץ'. למעט הרבע לא הייתה תחרותית במשחק הזה. מעמד צד אחד. סקוט? סוברי. לא מצליח לעבור שם את אברמוביץ'. עכשיו לידי. בוא נמסור. יש קבוצות ביורוליג שהפסד כזה במשחק הבית הראשון כבר מזיז משהו. למעלה, למטה, מזיז. נכון? זה לא... זה נדיר קודם כל, ואיזה... בסוף שיחקת בשני המשחקים הראשונים נגד הכוכב ופרטיזן שהן קבוצות טובות, אבל לא האימפריות הגדולות של היורוליג. לא. פנתר לסל, פנתר מפתיע, אבל סמיילגיץ' עם עוד תיקון. ירידה להגנה לא קיימת. שניות אחרונות כאן באסטרובלה. אנחנו קובעים את תוצאת הסיום. אולי אנדה יעשה את הנקודות שלו, ממש לא. ז'ליקו, רוץ, מה אתה מחכה? יכול... 4 מ-26 מחוץ לקשת לווילרבן. קלו שלושה יותר מפרטיזן, אבל זה לא ישנה שום דבר. אחרון בידיים של אלכסה אברמוביץ'. יזן את זה ללידי, ולידי ילך שמאלה והכדור יברח לו מהידיים. ז'ליקו ביקש לנסק את הכדור האחרון. מה אולי? אבל אם הוא לא יגיד להם את הכדור האחרון ואז יגידו לו אבל מה? אבל אתה אמרת את זה. זה ז'ליקו.